חברים, אנחנו פה עם הטרמוואי, כמו שאתם רואים אותו על המסילה, הוא משרת את הנוסעים נאמנה מספר שנים. פעם זה טרמוואי כפול, כמו שאתם רואים. זה קצת חשוך, אבל ניתן לראות את זה היטב. תכף הוא ייסע ונוכל להתקדם. אני יכול להגיד לכם, חברים, שהטרמוואי יותר זול מישראל. בבקשה, הוא נוסע, קבלו אותו, את הטרמוואי. הטרמוואי מחל הודעה. הוא אומר שהמקום פרטפורמוס, שהוא יפהפה, עם פרוגרם מעולה, עם תוכנית מעולה. אנחנו כן...